In a few days, it's going to be Independence Day, the birthday of Israel, and whoever thinks that Israel started 65 years ago has it wrong. It started 3,800 years ago, right over here in Me'arat HaMachpelah. It's the first piece of real estate that a Jew ever bought. Avraham Avinu acquired it. It predates Jerusalem by 800 years. The fact that Jews today cannot pray in parts of Me'arat HaMachpelah, and myself as a minister in the government of Israel cannot pray here, is unacceptable. We'll work hard, and I believe a day will come where we'll all be able to daven here in Me'arat HaMachpelah. Happy Yom Atzmaut. Toda rabba. יש ברשותה חצי מנמל אשדוד, משפחת הבוסננה מחברון, הם היו היבואנים הגדולים בארץ של כלי סניטריה, יש להם מאות מכולות בנמל אשדוד. זה נותן לכם מושג מה זאת חברון הערבית. עכשיו רק להשלים את התמונה. אלו ששרדו בחיים הוקזו במשטרה הזאת עד שגירשו אותם לירושלים. בזמן הכיבוש הירדני היה פה בית ספר שותף את הישיבה, יציג את עבודת הפנימיה, כי בחברון לא רק יבנו, בחברון כבר בונים, ועל זה הוא ידבר, ובהמשך ניכנס גם לתוך בית רומנו ונמשיך שם. טוב, אנחנו נעשה את זה ממש בקצרה, ברוכים הבאים, מה שאנחנו רואים... תודה לך שאני לא טוב, אני בערך נפרוס. כמו שאמרתי לך לגבי עבודות שיעור של פיזיות... הבנתי ששר החינוך למד פה. שי פירון, הדת שלו לומד פה היום. נתחיל פה את המסלול עכשיו. יש לנו אהבה גדולה לישיבה, עכשיו אנחנו רוצים לתרגם את זה גם בעשייה, אבל העשייה באה מתוך אהבה. פול אבינגר, אתה מבין שראיתם בבוקר שם מתאמנים באולם, אני מנהל בית ספר הממ"ד בקריה. גם תושב, הייתי גר פה שבוע. מגורש מבית המחפורים. אז הם יעלו למערה, אני מבין. כן, מבקשים ארבע דקות. אז אפשר להיכנס לג'ואניה, שהוא מסתכל בג'ואניה. טוב. אבו אמג'ד, אבו אמג'ד, אגיד, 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 אבו אמג'ד. אבו אמג'ד. יניב, ראש העיר עדיין כאן? חבר'ה, תסתמדו בבקשה לימין. נכון, נכון, נכון. תסתמדו בבקשה לימין. זה ראש העיר. זה ראש העיר. זה ראש העיר. זה החדש. בוא, רגע, רגע, רגע. בואו, בואו. עכשיו, יש לנו כניסה לאולם הזה 10 ימים בשנה. בימים האלה שמים על הפתח ערימה של שטיחים ועל שני שוטרים עם מחסנית בפנים, שאף אחד לא מנסה לחשוב להיכנס בנושא. אחרי כל זה אני אומר שאני יודע שאנחנו לא יודעים. זאת אומרת, דווקא בזמן האחרון אני הולך ושומע עוד על עוד אולמות שנמצאים פה למטה. זה נושא שעדיין במחקר ועוד אי אפשר לגלות את הכל, אבל יש פה עוד מערכת תת-קרקעית שלמה שאנחנו יודעים שהיא קיימת, אין לנו פרטים עליה, ובעזרת השם יגיע הזמן ואולי נזכה לחקור את זה. טוב, עכשיו, כיוון שאנחנו פה במסגרת ביקור ובאופן פורמלי, אנחנו לא מתפללים פה, אני רוצה לומר פה, מה אמרו אבותינו? שמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. בזכות האבות הקדושים והאימהות, תזכה שיתמלאו כל משאלות לבנו לטובה. אמן.